חברי צוות סניף ירושלים, חברי ההגנה סניף ירושלים, בשעה טובה, בעזרת השם, התאחדנו, פתחנו סניף משותף בבית אגרון, להתראות וברוכים הבאים. בזכות ברכתו של ראש העיר ירושלים, משה ליאון, אנחנו זוכים היום לשותפות עם גיבורי הגנה שבירושלים. אין טובים יותר וטיבים יותר מאשר קציני צה"ל, הגמלאים ששירתו למען הביטחון של המדינה, לקבל את האחריות ולהביא את זה לדורות הבאים. יש פה חדר הנצחה של 680 חללי ההגנה בירושלים, שלחמו למען ירושלים. צריכים להביא בני נוער, בתי ספר וכו'. ברוך אתה אדוני, אלוהים ומלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לקבוע מזוזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני רוצה לומר ברוך השם שזיכני וזיכה את חבריי להגיע עד הלום. ברוך השם שמצאנו ואימצנו את צוות כממשיכי הגחלת. בעיקר אני מבקש אישית, זה גם חבריי כמובן, לא לשכוח את חדר הזיכרון. זה משהו שאין כדוגמתו, לא בארץ ולא בעולם. כאן בעצם עושים היסטוריה. היסטוריה שתיזכר לעד. אני זוכר את הימים שישבתי עם ברוך וחשבנו איך אנחנו מנסים לשלב בין צוות לבין ההגנה. איך אנחנו יכולים שצוות יהיה הממשיך של ההגנה? איך אנחנו יכולים לתרום להגנה ולהנצחה ולמורשת שלה באמצעות אנשי צוות? והיום הנושא הזה קורם עור וגידים בטקס מיוחד, טקס מרגש, שאנחנו נמצאים בו כאן. המקום הזה הוא מקום שמחויב המציאות. לכן צריך פה עוגן, לכן צריך פה מקום קבע. זה ייתן לכל הדורות הבאים בעזרת השם ללמוד על הגיבורים הגדולים שבאמת עזבו את הכל, אמרו זהו, זה המגמה, והנה אנחנו עומדים היום פה בעזרת השם. ואתם שעשיתם את הדברים המוכניים הגבוהים, אני אומר את זה בכנות מלאה, ללכת לבוא ולתת מה שנקרא כוח לעם הזה כמו שאתם ידעתם לעשות, זה הדברים הגבוהים הגבוהים שיש. תודה על הכל שלכם. אני חושב שהדבר היפה ביותר שיימשך מכאן זאת ההמשכיות של ההנצחה והמורשת של כוחות המגן, של ההגנה. ואם תסתכלו פה אחר כך ותראו את המפה הזאת, תראו איזה מין עוצמה של כוח שהיה בעצם חציו במחתרת ובתנאים הכי קשים שיכולים היו להיות. גם הערבים היו נגד וגם הבריטים היו נגד, ותראו איך שהם הגיעו למצב ששחררו את ירושלים כמובן, ולכן הארגון שלוקח על עצמו את ההנצחה והמורשת, יש פה עתיד מזהיר של הפעילות הזאת, וזה ברכה לכל אחד ואחד מאיתנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה והצלחה בכל מעשי ידינו. אמן. שתשרור בינינו אהבת חינם. אמן. כי זה המפתח להמשך קיומו של עם ישראל. אמן. שנה אמן. טובה, כתיבה וחתימה, בריאות והצלחה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. אמן. שנה טובה. ירושלים.